אזרחי ישראל, לפני שלושת אלפים שנים, כאן בירושלים, התרחש משפט שלמה. שתי נשים באו לפני המלך שלמה, וכל אחת מהן טענה שהיא האימא האמיתית של אותו תינוק. המלך שלמה ציווה להביא חרב ולבטר את התינוק. לחתוך אותו לשניים. אישה אחת הייתה מוכנה לקרוע את התינוק לשניים, אבל האישה השנייה סירבה בתוקף והתעקשה שהתינוק יישאר חי ושלם. גם היום שני הצדדים במחלוקת הלאומית טוענים לאהבת התינוק, לאהבת המדינה שלנו. אני ער למתח העצום שהולך ונצבר בין שני המחנות, בין שני חלקי העם. אני קשוב לרצונם של אזרחים רבים להפיג את המתח הזה. אבל יש דבר אחד שאינני מוכן לקבל. יש מיעוט קיצוני שמוכן לקרוע את המדינה שלנו לגזרים. הוא נוקט באלימות, מצית אש, מאיים לפגוע בנבחרי ציבור, מלבה מלחמת אחים וקורא לסרבנות שהיא פשע נורא.